תכף יהיה איתנו עורך הדין יורם שפטל, פרסומת אחת ונשוב. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אני רוצה לשאול לדעתך, אחרי שנראה את הקטע שבו חושף אבי וייס השבוע כאן בערוץ טוב, כיצד השתלטו המשפטנים על הלחימה בשביעי באוקטובר. אני חושבת שזה חומר שיקח לנו תקופת זמן כדי לעכל ולהפנים מה קרה וכיצד נעצרה לחימה או נבלמה או סוכלה ברגעים מסוימים. בואו נראה. הגוף היחידי שהתגייס הכי מהר, הכי מהר, בשבת השחורה בבוקר, בשבע בבוקר כבר 100, ככה היא אומרת, 100 משפטנים, הפצרית אומרת כאן, ברעיון הזה, 100 משפטנים התייצבו בבור כדי לשלוט ועוד פתיחה באש, 100 משפטנים. התוצאה האומללה הזאת היא שנתניהו הכריז על מלחמה, אמרו לו, אתה לא מוסמך להכריז על מלחמה. סעיף 40 בחוק יסוד הממשלה אומר שרק הממשלה תחליט, לא אתה. הוא יצא בקול ל-11:30 ואמר, אנחנו במלחמה. וגם בפנים הוא אמר, תפסיקו עם הקש בגג. אמרו לו, אתה לא, מה, אתה לא תחליט, אתה לא תקבע לנו. 2:30, כונס הקבינט ואישר, ב-4:30 אישר שהתחיל המלחמה. הם גם אמרו, לא, זה לא. הממשלה צריכה להתכנס ולהסמיך את הקבינט שהוא יכריז על מלחמה. זה לא... עורך הדין שפטל, ראש הממשלה מבקש במהלך כל השביעי באוקטובר להכריז על מלחמה, אבל הוא יכול להכריז רק בטלוויזיה. בפועל, בניירת, הדבר הזה לא קורה עד לשעה מאוחרת בערב. תראי, הממסד המשפטי, הצבאי והאזרחי ראוי לכינוי שהדביק לחלק האזרחי שלו, מי שכיהן כנשיא, נשיא גרוע ביותר, הכוונה לריבלין, שכאשר הוא היה נרדף אחרי הכנופיות האלה, משטרה ופרקליטות, הוא קרא להם, ובצדק, כנופיית שלטון החוק. הפצריה היא כנופיית שלטון החוק הצבאי, ראה משפטו של הקורבן הנורא אלאור עזריה. אכן במשך 30 שנה הפצריה עושה הכל כדי לחבל, כן, לחבל ביכולת של מדינת ישראל להילחם בטרור הנאצו-עזתי והנאצו-יהודה ושומרוני, הערבי כמובן. הכל, כל דבר שרק אפשר, והכל גם באמצעות שקרים. לדוגמה, עד מלחמת חרבות ברזל, כנופיית הפצריה דרשה מהצבא, לפני שהוא מפציץ בניין כלשהו, הקש בגג, נועל שלא קיים, על פי הדין הבינלאומי גם, בשום אופן לא, כי רוצחים טרוריסטים שמסתתרים בתוך אוכלוסייה אזרחית, אין מניעה לפגוע בהם תוך כדי ההסתתרות שלהם
גם אם כתוצאה מזה ייפגע מספר בלתי מוגבל למעשה של אזרחים. ובכל זאת, כנופיית הפצריה כפתה על צהל לעשות כן. מעניין, במלחמה הזאת זה לא תופס. מה, שינו את החוק הבינלאומי? שינו את החוק הבינלאומי, כלומר, הם גם מחבלים בכוונת מכוון כבר 30 שנה, בכל הניסיונות, לא בכל הניסיונות, אלא ביכולת של כוחותינו, חיילינו ומפקדינו, להכות מכות קשות ונמרצות ביותר את האויב הנאצו-ערבי, והדוגמה הבולטת גם קרתה בכ"ב בתשרי שמחת תורה שמיני עצרת, כאשר במשך שעות, וזה השפיע על יכולת התפקוד של הצבא ושל כל המערכת, במשך שעות, השעות בהם בוצע 95% מהטבח, הם מנעו את ההכרה שיש מצב מלחמה בינינו לבין מרצחי החמאס. לכן כל טיפת דם שנשפכה במשך השעות הללו לכנופיית הפצריה, יש במפורש מניות בה. לא באופן בלעדי כמובן, רוב המניות הם של מרצחי החמאס, אבל יש גם מניות לכנופיית הפצריה. זאת אומרת שאתה אומר שחלק מהנספים היו הלכו לו, נרצחו בגלל חבלה משפטית? הם, זאת אומרת, כמעט כל הטבח נעשה בשעות שלא ניתן היה להפעיל את כל העוצמה מולו בגלל כנופיית הפצריה והמחבלת הפוליטית הוותיקה, הפוקדת הממשלתית, שהוכיחה עד כמה היא באמת פוקדת ממשלתית ולא יועצת ממשלתית, הלא היא הגברת הלא מכובדת מערב מיארה. אני מנחשת שבאולפנים אחרים ימעטו לדבר בסוגיה הזו, ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. בימים אלה שר המשפטים יריב לוין נאבק ראש בראש עם בית המשפט העליון כדי להחליט על מינוי של נשיא לעליון שמתעכב כבר למעלה משנה. בעצם בא בגץ ואומר, אם לא תעשה את מה שאנחנו מבקשים ממך, אנחנו נפסוק שאתה חייב לכנס את הוועדה ושם אנחנו נמנה את מי שאנחנו רוצים. אז יש לנו פה דיאלוג בין שניים, כאשר לוין הוא הבכיר יותר, אבל בית המשפט בא ואומר, אנחנו נפסוק ולא נדון מולך. אז אני אומר, לאן אנחנו הולכים? אז למה דנו בראש? איפה היה הדיאלוג קודם? תראי, פה בעניין הזה אנחנו רואים את הדיקטטורה של בג"ץ במלוא הדרה, קרי במלוא פגיעתה הרעה מכל רע. קודם כל, יש ניגוד עניינים קיצוני, ממש קיצוני, של הבג"ץ לדון בעניין שנוגע לסמכויות שלו עצמו, כלומר של השופטים. הם הולכים לפסוק על עצמם, נכון? לגמרי לגמרי. שנית, הם מעניין אותם רק דבר אחד, יש להם רוב של 5 מול 4 וייתכן אפילו 6 מול 3. כשלהם יש רוב, אז זהו, צריך תמיד ללכת לפי הרוב כשהוא אצלהם בכיס. כשלעם יש רוב, לא, אנחנו נקבע מה הרוב יכול לעשות או לא. זאת אומרת, שוב, אכיפת חוק בררנית, כאשר לגביהם קובע רק דבר אחד, אם יש להם רוב או אין להם רוב. לגבי 10 מיליון איש, יש חוק אחר לגמרי. שמה הרוב הוא אפילו לא המלצה. ובמקום רוב מבין 10 מיליון, הם באים
ועל פי רוב של 9, על פי רוב של 9, מתוך 9, לא של 9, מתוך 9, שיכול להיות שזה רוב של 1 בלבד, יקום ויפול דבר. לכן הם כל כך ראויים להגדרה שהגדרתי אותם כבר לפני 26 שנים, הראשון שעשה את זה, הדיקטטורה של בגץ, ושופטי הרוב שמה הדיקטטורים של בגץ. ומייסד הדיקטטורה של בגץ הוא כמובן אהרון ברק. זה המצב, יודעים. וראינו את ה... אבל, אין דיקטטורה בהיסטוריה שבסופו של דבר העם לא הפיל אותה. אין דבר כזה. ואנחנו נפיל ונהרוס עד היסוד. עולם ישן נחריבה. את את הדיקטטורה של בגץ, על פי גם מאמרו של ראש ביתר האלמותי זאב ז'בוטינסקי, יוברחם, כן לשבור. יוברחם, כן לשבור. ונחזיר לנו את הבגץ הנפלא, הנשגב, שהיה לנו עד תחילת שנות התשמ"ם, שנות ה-80, כשמייסד הדיקטטורה של בגץ התחיל להרוס את הבגץ הטוב שהיה לנו, ולכונן במקומו את הדיקטטורה של בגץ. אני רוצה לשאול אותך בעניין החשיבה היצירתית שלך, אם היית מייעץ לשר המשפטים לוין, כאשר בגץ מנסה לכפות עליו הר כגיגית, הרכב של הבגץ, כאשר הוא מנסה לבטל את שיטת הסניוריטי, מה היית מייעץ לו לעשות? אז ככה, קודם כל, שיטת הוותק. זה שיטת הוותק, לא הבחירות. זה ותק, כלומר, מי שביום מסוים שבו צריך לבחור נשיא לבית המשפט העליון, משמש בבית המשפט העליון כשופט הכי הרבה זמן, הוא צריך להיבחר ולהיות הנשיא. אז לדעתי, מה שלוין צריך לעשות זה את הדבר הבא. א', להודיע שאין להם שום סמכות כלשהי לחייב אותו לכנס את הוועדה. זה סמכות בלעדית שלו, ואין להם שום סמכות בחוק לקבוע לו מתי לכנס, אם לכנס, אם לא לכנס את הוועדה. זה דבר ראשון. דבר שני, אם הם יוציאו מתחת ידם פסק דין במסגרת הדיקטטורה של בגץ, שהשר לוין, שר המשפטים, יושב ראש הוועדה, על פי חוק, חייב, בניגוד לרצונו, בניגוד לשיקול דעתו, לכנס את הוועדה, הוא צריך להגיד להם, אין לכם סמכות לחייב אותי, ואני לא מתכוון לכנס שום ועדה, אלא אם כן, בהסכמה, תיפטר סוגיית הנשיא הבא של בית המשפט העליון. דרך אגב, אתמול פורסם בערוץ 14, שיש בליכוד, 4 חוצפנים בני בליעל בראשות שר הביטחון ויושב ראש ועדת חוץ וביטחון ועוד איזושהי שרה ועוד איזה מין אחד חבר כנסת דלל שאני חושב שחוץ מאשתו אף אחד לא יודע שהוא חבר כנסת שיסרבו להצביע בקריאה שנייה ושלישית על הצעת חוק שכבר עברה קריאה ראשונה, כבר הוכנה לקריאה שנייה ושלישית בוועדה, הצעת חוק יסוד שתשנה לחלוטין את הרכב הוועדה לבחירת שופטים, שאין כמותה בהרכב כזה בשום מקום בעולם. ומסתבר שיש 64, אבל אין 64 בגלל ארבעת הנוכלים בני הבליעל האלה
שנבחרו מכוח הליכוד שהתחייב לעשות רפורמה מרחיקת לכת, לרבות שינוי סדרי בחירת השופטים בישראל, חיסול הוועדה לבחירת שופטים במתכונת הנוכחית שלה, והם מטרפדים את רצון הבוחרים שלהם. לכן כל ציבור חברי הליכוד חייב לזכור שבבחירות, בפעם הבאה שיהיו בחירות מקדימות בליכוד, לא פריימריז, בחירות מקדימות בליכוד, את כנופיית הארבעה הזאת צריך להעיף לכל הרוחות מרשימת הליכוד. זה ארבעה בני בליעל שיורקים על למעלה ממיליון בוחרי הליכוד שבחרו בליכוד והיו בוחרים בליכוד באותה מידה אם אף אחד מהם לא היה ברשימה. להפך, אולי הליכוד היה מקבל יותר קולות. צריך לזכור את זה ולהעיף אותם, לסלק אותם מהחיים הפוליטיים, בדיוק כמו שסולקו צמד בני הבליעל בנט ויעלת שקד. איילת שקד שעשו לנו פה יודנרט. הקימו לנו פה יודנרט תחת שליטה מוחלטת של השורה האסלאמית. של השורה האסלאמית. בדיוק כמו החיזבאללה, בדיוק כמו בעיראק, בדיוק כמו החמאס. יש להם שורה שמחליטה הכל. והייתה פה שורה במדינת ישראל, במסגרת היודנרט, שהאיש אולי הכי מושחת שהיה אי פעם בפוליטיקה הישראלית, אדון בנט, שלא התבייש לדרוש ולקבל, להיות ראש ממשלה עם שישה מושבים בכנסת. חוצפן האיש הזה, שקרן האיש הזה, הוא דרש מנתניהו לחתום, דרש לחתום, והוא כבר היה חתום על זה שלא תקום בשום אופן ממשלה בישראל בהשתתפות השורה האסלאמית בנגב. לא תקום. והוא הקים אותה. הנבל, הרמאי, הנוכל הזה. זה ברור שאם נתניהו היה מקים באמצעות מפלגה קטנה של שישה מנדטים ממשלה, זה לא היה דמוקרטי וזה לא היה זוכה לאישור של בג"ץ. עורך דין יורם שפטל, אני... גם אם נתניהו יקבל, הליכוד יקבל ישירות 70 מושבים בכנסת, זה עדיין לא יהיה דמוקרטי וראוי ועם תעודת הכשר על פי הפושעים לנזק ועל פי הספסוף המתואף של קפלן ועל פי כנופיית שלטון החוק. אני רוצה מאוד להודות לך, עורך הדין יורם שפטל, על השיחה הזו. תודה רבה. ואני לך. גדלתי בישראל בשנות ה-90. תמיד ידעתי שהעמדות שלי, עמדות של ימין, לאומי, דורשות שכנוע, נימוק והוכחה כדי לנהל שיח. הכרתי והעמקתי בדעות של הצד שמנגד מתוך מתן כבוד. מהר מאוד הבנתי שהאנשים שעמדו בצד שכנגד לא הכירו בלגיטימיות של העמדות שלי. היום, 30 שנה אחרי, בצד השני הדברים לא רק שלא השתנו, הם הפכו גרועים הרבה יותר. הרטוריקה הפטרונית, האדנותית, הפכה למרד אלים, מסוכן, שהוביל אותנו ואפשר את טבח שמחת תורה. אנחנו בערוץ טוב החלטנו להחליף את השיח המכיל והסבלני של הימין בשיח של הובלה והנהגה, רגשי הנחיתות של המחנה הלאומי חייבים להיפסק. במועדון היחידה אנחנו בונים את הקבוצה שתוביל את חילופי האליטות ההכרחית בתקופה הקרובה. אז הצטרפו גם אתם ליחידה ותוכלו גם לתמוך ולחזק את הפעילות של ערוץ טוב וגם לקחת חלק בקבוצה איכותית שתיפגש בקביעות ותבנה שיח חדש בחברה הישראלית ותוביל אותנו לעתיד טוב יותר.